ארבעה טיפים לטיגון השניצל המושלם. הטיפ הראשון הוא לטגן בשמן מספיק עמוק, ככה שהשניצל לא ייגע בתחתית הסיר או המחבת, ואז יישרף מלמטה. הטיפ השני הוא לוודא שאנחנו מטגנים בטמפרטורה גבוהה, סביב ה-170 מעלות. הדרך הכי טובה לבדוק זה בעזרת מדחום, או להשתמש בצ'ופסטיקס. מניחים אותו בתוך השמן, ואם אנחנו רואים בועות שמתחילות לעלות סביבו, זה אומר שהשמן מספיק חם. נכניס בזהירות את השניצל לתוך השמן, נניח אותו לכיוון הנגדי שלנו. ככה, כדי שלא ישפריץ. וכשהוא קריספי וזהוב ככה, נניח אותו על משטח מעוברר, או נייר סופג, עדיף משטח מעוברר, ונטבל אותו במלח ישר אחרי. הנה, תקשיבו. טוב, אין לי מה להגיד, זה פשוט שניצל מושלם.